אם אתם רוצים את הכסף הכי זול לפיפה 18 ולא עוד המון משחקים, אל תשכחו ללכת ל-xfreegame.com ולהשתמש ב-YG ל-8% הנחה. שלום לכולם, כאן YG פיפה וברוכים הבאים סוף סוף לסרטון חדש. והפעם אנחנו עושים סרטון של פתיחת חבילות. כמו שאתם רואים, יש פה המון המון חבילות, רובם מה-SBC, זאת אומרת כולם מה-SBC. יש לנו פה הרבה חבילות גדולות, יש לנו חבילות של 45,000, של 55,000, 35,000 ואפילו 7,500. והמטרה שלנו היום היא בעצם כמובן לקבל את הקלפים המיוחדים של הסקרים, ונקווה שנקבל אותם. אז חוץ מזה, אני חושב שאנחנו נתחיל מהפרימיום גולד פאק, מהחבילה של 7,500, ונמשיך בתדירות לפי החבילות. אז בואו נלך ישר לחבילה הראשונה, פרימיום גולד פאק, ובואו נראה מה נקבל. אוקיי, אז אין לנו פה שום דבר, אין לנו פלר ואין לנו גם שום שחקן רר. אני אנסה לשמור בעיקרון את כל מה שיכול להימחר ולהביא לנו קצת קוינס. אני לא רואה פה כלום כרגע שיכול להביא לנו קצת קוינס, אני פשוט אעשה קוויקסל ונעבור לאט לאט לחבילה הבאה. חבילה הבאה, ג'מבו גולד פאק, חבילה של 12,500, 15,000, אין לי מושג, אבל בואו נראה מה נוכל לקבל בה. אין לנו פה פלר, אין לנו פה גם שחקנים רר, כרגע לא הכי טוב. הרבה שחקנים, לא חושב שמישהו משם נמכר. זה אולי מחר, וכמובן שדו וכל השאר אני פשוט לא חושב ששווה משהו. נעשה לזה קוויקסל. חבילה הבאה, ג'מבו פרימיום גולד פאק, חבילה של 15,000, בוא נראה מה נוכל לקבל בתוכה. אוקיי, אין לנו פה גם רר, חבילה שלישית ואין לנו אפילו רר בחבילה. שוב, לא חושב שהוא שווה משהו, את האמת קצת מאכזב, אפילו לא רר. בדרך כלל מהחבילה הזאת מקבלים דברים יחסית טובים, יש לנו פה פיטנס, CDM ל-CM, אין לי מושג, אולי ננקר, וכל השאר אפשר פשוט לעשות קוויקסל, יש פה גם 1,000 קוינס, ניקח את זה ולכל השאר, עכשיו נעשה קוויקסל. אוקיי, עכשיו אנחנו עוברים לחבילות היותר גדולות, יש לנו חבילות של 25,000 פרימיום גולד פליירס פאק, אז בואו נלך לחבילה הראשונה. ונקווה שנוכל לקבל משהו, רק שחקנים. אין לנו פה פלר, יש לנו פה רר כמובן. מילנר, ושום דבר אחר מיוחד פה בפנים. נעשה לזה קוויקסל. חבילה הבאה של 25,000, בואו נראה מה נוכל לקבל. פרימיום גולד פלר ספאק. ושוב אין לנו פה שום פלר, יש לנו פה רר כמובן. וזה, אין לי מושג, איניימה? איניימה, לא הכי מליב. 81 רייטינג, כמובן אין לי איך להשתמש בו, רק שחקנים גולד, אבל כמובן אין לי פה מי לנקור ממש. ועכשיו אנחנו עוברים לחבילות הממש גדולות, שתי חבילות של 45,000, שתי חבילות של 35,000 ושתי חבילות של 45,000. אז אנחנו נתחיל כמובן מהחבילות של 45,000, כי פשוט נראה לי שנתחיל קודם מהפריים גולד פלייר ספאק ואז מהמגה פאקס. אז בואו נלך לפריים גולד פלייר פאק הראשונה, 6 ררס, כולם שחקנים, כולם גולד, ואין לנו פה פלייר אפילו. זה מונריאל, בכלל לא מליב, את האמת אפילו גרוע. מונריאל, סטונס, כל השאר פשוט אין מה לעשות איתם כנראה, לצערי. חבילה השנייה של 45,000, בוא נראה מה נוכל לקבל. ייי, ויש לנו סוף סוף לוחות, בוא נראה מה זה יכול להיות. הולנדי, סנטר בק, וזה דה ברידג'. אז הלוחות הפעם הראשונה שאנחנו מקבלים לוחות היום, וזה בעצם דה ברידג'. ג'ובינקו שאין לי מושג אם הוא נמכר, אני אבדוק את זה, וכל השאר שחקנים שלא נמכרים ונעשה להם קוויקסל. ועכשיו, 4 חבילות אחרונות, החבילות הכי גדולות שיש לנו עד עכשיו. בואו נלך ישירות למגה פאק הראשונה ונראה מה נוכל לקבל. יש לנו פה סקרים קארד, לשנייה לא הבנתי, בואו נראה מי זה יכול להיות. צרפתי, סנטר בק, וזה סאקו. אני לא יודע כמה סאקו נמכר, אבל את האמת קיבלנו אחד, יש לנו עוד חבילות גדולות בדרך וקיבלנו קלף של סקרים. אהבתי את אני ממש אוהב את האנימציה, לא יודע אם אתם אהבתם את האנימציה, אבל בואו נראה מה יש בתוך החבילה. חוץ מסאקו, אולי יש משהו?
ארדה טורן, ויטולו, סך הכל הם שחקנים 83-82, בוא נראה כמה סאקו נמכר. אני חושב ש20,000 קוינס אולי, אני אקח את זה כאן, כמובן אני אקח את זה, זה מה שחיפשנו ואני מקווה שנקבל עוד. כמובן כל מה שיכול להימחר אולי אני אשמור לתוך הטרנספר ליסט, ולכל השאר פשוט נעשה קוויק סל. חבילה שנייה של מגה פאק, בוא נראה מה נוכל לקבל בתוכה. הפעם אין לנו אפילו לוחות, ונעשה על זה פשוט סקיפ. בן ארפה, שום דבר מהשחקנים שיכול אולי לעלות משהו. פיטנסים, וזהו סך הכל המדהים של אסטר, שכמובן לא חושב ששווים משהו באמת. ואנחנו עוברים לשתי החבילות האחרונות, החבילות הכי גדולות שיש לנו. שתי חבילות של 55,000, בואו נצא לדרך, בואו נפתח את החבילה הראשונה של ה-55,000, בתקווה ונוכל לקבל משהו טוב. יש לנו פה לוחות. בואו נראה מי זה יכול להיות. ספרדי, CM, אינייסטה. אז יש לנו פה גם ווקאוט, ואינייסטה זה ווקאוט מאוד מאוד טוב יחסית. אני חושב שהוא עולה בין 15,000 ל-25,000, שזה יחסית סביר, אבל אינייסטה, בנוסף לסאקו, ובואו נעשה לזה סקיפ. אוקיי, בואו נראה מה יש לנו עוד בתוך החבילה. יש לנו גם את פדרו. אני לא יודע כמה פדרו נמכר, בואו נבדוק קודם כמה אינייסטה נמכר. אוקיי, אינייסטה נמכר ביותר ממה שחשבתי, כנראה שעלה לו המחיר, בנוסף עם פדרו, שאין לי מושג כמה הוא נמכר, ואני אבדוק את זה אחר כך. הרבה פיטנסים, ושום דבר מיוחד חוץ מזה, ולכל השאר נעשה קוויק סל. ואנחנו עוברים לחבילה האחרונה, חבילה של 55,000. בואו נראה מה נוכל לקבל בתוכה. יש לנו פה עוד פעם לוחות. פורטוגזי, וזה רוי פטריסי. אוקיי. לוחות, חשבתי זה יכול להיות משהו, אבל כמובן כשאתם מקבלים את דגל של פורטוגל, אבל דיברתי יותר מדי מוקדם. לירוי סאנה בתוך החבילה הזאת. 23,000-26,000 קוינס, אני לגמרי לוקח את זה. סיליסן אולי נמכר משהו, קונופליאנקה אולי נמכר. בואו נראה מה עוד יש לנו בתוך החבילה. יש לנו אפילו עוד חבילה בתוך החבילה הזאת. בואו ניקח את זה כמובן. ולכל השאר פשוט נעשה קוויק סל. ויש לנו כמובן חבילה אחרונה, בואו נראה מה נוכל לקבל בטו פליירס פאק. יש אנשים שיש להם מזל בתוך זה, אני לא יודע עד כמה אפשר לקבל פה משהו טוב. יש לנו פורר, סטרייקר אנגלי, וזה גריי. אני לא חושב שגריי נמכר באיזשהו סכום סביר, אז אני פשוט אעשה איזה קוויק סל. אז חברים, כאן אנחנו נסיים את הפתיחת חבילות. סך הכל פתחנו המון חבילות, אני חושב שקיבלנו דברים יחסית טובים. יש לנו פה את סאנה, מיניאסטה, יש לנו פה איפשהו, הנה יש לנו את סאקו, גם קיבלנו אחד מהקלפים של הסקרים, וסך הכל אני חושב שזאת הייתה פתיחת חבילות יחסית מוצלחת, ואני מקווה מאוד שנהנתם מהסרטון הזה. אם נהנתם אל תשאירו ללחוץ על כפתור הלייק, ואם אתם לא רשומים עדיין לערוץ ונהנים מהתוכן, תירשמו לערוץ שלי חברים, זה עוזר מאוד, וזה נותן לי מוטיבציה. וחוץ מזה, אני מקווה מאוד שנהנתם, ואני אראה אתכם כמובן בסרטון הבא. יאללה ביי.